חייב לראות איך הבת שלי הולכת בפעם הראשונה. תרגש, נכון? מה? מה? עוד? עוד? ברור! אז הנה, פעם ראשונה שהיא אוכלת בננה. גם אני בכיתי, כן, אי אפשר לדבר. מקדונלדס חריף, עכשיו גם באקסטרה חריף. מקדונלדס, לא מה שחשבתם. אז מה קורה איתך ועם דודו? זה נגמר. וואלה. זה היה פיצוץ וצרקתי לו את הבגדים מהחלון. מה, אתה חושב שהגזמתי? בכל זאת, אנחנו יחד 5 שנים. להתקשר אליו? עכשיו? תודה, אתה ממש כמו חברה טובה. מקדונלדס חריף, עכשיו גם באקסטרה חריף. מקדונלדס, לא מה שחשבתם.